שלום, שמי אודליה ונדרהורן. אני שמעתי על מעיין החיים כבר לפני חצי שנה לפחות, והייתי מאוד מאוד סקפטית. אני בדרך כלל לא מתלהבת מכל מיני מוצרים כאלה, אבל החתן שלי, ניר, סבל מכאבי גב איומים, והתחיל לקחת את מעיין החיים, וזה מיד הוריד לו והשכיח ממנו את כל הכאבים במיידי, פשוט פלא. אז אמרתי, טוב, אם לא זה עזר, זה יכול לעזור גם לי. אני אחרי שני צנתורים, עברתי אותם לפני 3.5 שנים, ועדיין יש לי תעוקות חזה וקולסטרול בשמיים. אז באמת התחלתי לקחת את מעיין החיים, ובאמת, הפתעה לטובה. התעוקות חזה, הלחצים בחזה שסבלתי מהם לעתים די קרובות, בעיקר במאמץ יתר או במצבי מתח או לחץ, פשוט נעלמו. והתחלתי לפני כ3 חודשים, לפני תקופת הקורונה, ובאמת בקורונה, בלחצים הכי גדולים, פשוט הרגשתי מצוין, בלי לחצים לגמרי. וגם הקולסטרול ירד משמעותית. אז ממליצה בחום על המוצר. וכן, לפתוח את הראש ולנסות.